מכירים את זה שאתם יודעים מה אתם לא רוצים, אבל לא יודעים איך אפשר אחרת? למשל, אתם יודעים שאתם לא רוצים אירוע בסגנון בת מצווש, עם כל הרעש והצלצולים, אבל לא יודעים איך אפשר לעשות אירוע אחר, שונה, ערכי ומשמעותי? היי, אני שווית, בטף, היוזמת והבעלים של בשביל החוויה, אירועים בדרך אחרת. ואני רוצה להראות לכם איך אפשר לחגוג את השנה הזו לגמרי אחרת. ובמיוחד בשבילכם יצרתי את המדריך לשנת מצוות משמעותית, שבעזרתו תקבלו רעיונות וכלים איך להפוך את אירוע בת או בר המצווה למשמעותי, ערכי, מעצים ובלתי נשכח עבור הילד או הילדה שלכם, וכן גם עבורכם. אז כדי לקבל את המדריך לשנת מצוות משמעותית בחינם לגמרי, לחצו על הכפתור, השאירו כתובת מייל זריז והמדריך כבר בדרך אליכם. להתראות בשמחות!